שבת, דף פח, מתחילים בעזרת השם, 16 שורות מלמעלה, במילים, והתייצבו בתחתית ההר. הפסוק הזה נאמר, כשעם ישראל עמדו למרגלות הר סיני כדי לקבל את התורה. מה זה תחתית ההר? מה, הם עמדו ממש מתחת להר? הם הרי עמדו בצד ההר. אמר רב עבדי מבר חמא בר חסה אתה יודע מה אני לומד מהפסוק הזה? מלמד שלפני קבלת התורה, כפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית. הקדוש ברוך הוא הרים את הר סיני, כל עם ישראל היו מתחת ההר, כמו גיגית, כמו מין קערה הפוכה כזאת. הקדוש ברוך הוא איים עליהם. אם אתם מקבלים את התורה, מוטב. ואם לאו, שם תהי קבורתכם מתחת להר. שואל תוספות, הרי עם ישראל אמרו, נעשה ונשמע, מה צריך לכפות עליהם את ההר כגיגית? האור החיים הקדוש כותב שעם ישראל אמרו למשה רבינו, על הקדוש ברוך הוא אנחנו סומכים. מה שהוא ייתן לנו, אנחנו מקבלים. הוציא אותנו ממצרים, קרא לנו את ים סוף, נתן לנו מן, בעירה של מרים. הקדוש ברוך הוא, אנחנו כבר יודעים שאפשר לסמוך עליו. אבל אתה רוצה לתת לנו ביחד עם התורה שבכתב, גם עוד תורה שבעל פה. כל מיני דברים להסביר את התורה שבכתב. זה אנחנו מוכנים אולי לקבל, אבל קודם כל נשמע. זאת אומרת, הם אמרו נעשה, על מה שהקדוש ברוך הוא אמר, נעשה. אבל מה? שהתורה אה, שבעל פה קודם כל נשמע, ואז נחליט אם לקבל את זה או לא. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא, לא שייך. אי אפשר לתורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. איך תניח תפילין? מה זה תפילין בכלל? איזה צורה זה אמור להיות? באיזה צבע? איפה מניחים את זה? איך מניחים את זה? איזה פרשיות צריך להיות כתוב שם? וזו דוגמה למצווה אחת, כל המצוות, אין מצווה אחת בתורה שאפשר להבין אותה כמו שצריך בלי תורה שבעל פה. לכן כפה עליהם את הער כגיגית, אמר להם, אם אתם מקבלים גם את התורה שבעל פה, טוב, אם לא, שם תהי קבורתכם. אמר רבי אחא בר יעקב, יש הרי דין שאם אחד כופים אותו למכור משהו, אז הוא לפני כן יכול למסור מודעה ולהגיד. דע לך שאני לא מעוניין למכור, רק בגלל שכופים עליי, לכן אין לי ברירה ואני חייב להגיד שאני מסכים. ואם כן, המכירה הזאת היא לא, היא לא ממש אה, אה, חזקה, היא לא ממש אה, משמעותית. אז אומר אם כן, רב אח הבא יעקב, מכאן, מזה שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם את ההר כגיגית, מודעה רבה לאורייתא. אדם יכול למסור מודעה כביכול, להוכיח, לא, לא כל יהודי יכול להוכיח, לא ריבונו של עולם, אני... אם היית שואל אותי, לא בטוח שאתם מקבל את התורה, רק פשוט כפו עליי את הארכי גיגית, אז אני יכול לפני כן למסור מודעה שאני לא מעוניין לקבל חלילה, שחלילה אדם יכול למסור מודעה שהוא לא רוצה לקבל את התורה, אלא שכפו עליו. אז לכן, באמת בזמן הזה, מאז שקיבלו ישראל את התורה, כל זמן שבאמת הם קיבלו את זה עליהם בכפייה, היה אולי אפשרות לומר שהם יכולים לטעון את הטענה הזאת. באמת המפרשים דנים, הרי רואים שעם ישראל נענשו על כל התקופה. שהם היו אחרי קבלת התורה, אז איך הם נענשו? הרי יכולים לטעון את הטענה, כפה עליהם את הער כגיגית, והם תרצים שהם מציאות שהם אמרו נעשה ונשמע, לפני שכפו עליהם את הער כגיגית, אז הם לא יכולים לטעון שיש כאן איזושהי כפייה עליהם. אבל הקדוש ברוך הוא כפה עליהם את הער כגיגית, אמר להם אם אתם מקבלים את התורה מוטב אם לאו שם תהיה קבורתכם, לכן יש כאן מודעה רבה לאורייתא. אמר רבה, אבל החגיגה נגמרה, זה לא, עד היום כבר אי אפשר להגיד את המודע אף על פי כן, ההדור קבלוה בימי אחשורוש. אחר כך עם ישראל קבלו מחדש את התורה, מאהבת הנס בימי אחשורוש. הרוחיים הקדוש מסביר מה קרה בימי אחשורוש. אז ראו עם ישראל שבזכות פעולת הצדיק הם הפכו ממוות לחיים. אז הם הבינו שהכוח של הצדיקים הוא כל כך גדול. והם הסכימו לקבל עליהם גם את התורה שבעל פה ולקיים את זה ככתבה וכלשונה. ומה ההוכחה שעם ישראל קיבלו מהאהבה את התורה פעם נוספת? דכתיב במגילת אסתר, קיימו וקיבלו היהודים. למה כתוב לשון כפולה קיימו וקיבלו? אלא הם קיימו וקיבלו עכשיו על עצמם פעם נוספת את מה שהם כבר קיבלו, מה שקיבלו כבר בימי משה. אמר חזקיה, יש פסוק מאוד מעניין. מה ידכתיב? משמיים השמעת הדין. הקדוש ברוך הוא בזמן מעמד הר סיני השמיע משמיים דין. ומה היה התגובה של הארץ? מעניין, ארץ ירעה ושקעת. מה גרם לה לפחד אנחנו יודעים. כי משמיים הקדוש ברוך הוא השמיע דין. אבל למה היא נרגעה? למה היא שקעת? מה השקיט את הפחד שלה? אם יראה למה שקעת? ואם היה לה סיבה טובה למה שתהיה שקעת, שהיא תהיה רגועה, למה יראה? מלכתחילה, מה היה לה להיות בפחד? אלא, בתחילה, בזמן בריאת העולם, יראה. כבר מזמן בריאת העולם, תכף נראה. ולבסוף, בזמן קבלת התורה, שקעת. אז היא שקטה מה... מאותו מורא, ולמה יראה? מה יש בזמן בריאת העולם שיש לעולם לראו? כדי כדרי שלקיש דאמר אי שלקיש, מאי דכתיב, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב ויהי ערב ויהי בוקר, אז בכל הימים כתוב יום אחד, יום שני, לא כתוב יום השני. לעומת זאת, ביום שישי כתוב יום השישי. ה' יתרה, למה כתוב ה' יתרה? למה לי? מה זה בא ללמד? אלא באים ללמד כאן השישי, ביום השישי יש משהו ידוע, ה' הי, הידיעה. מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה וראשית בזמן בריאת העולם ואמר להם יש איזשהו יום שישי ו' בסיוון אז אני אמור לתת לעם ישראל את התורה ובקבלת התורה תלוי כל הקיום של העולם כי כמו שכתוב בחז"ל על המילה בראשית ברא אלוקים בשביל התורה שנקראת ראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם כדי שישראל יעסקו בתורה. אז אם כן, יש לי פה תנאי, לא בראתי סתם את העולם, אלא אם ישראל יקבלו את התורה, מוטב, אז אני משאיר את העולם. זה יהיה תנאי. אם הם יקבלו את התורה, מוטב, ואם לאו, אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו. לכן, העולם היה כל הזמן בפחד. איך זה נקרא? לא יודעים. כן יקבלו את התורה, לא יקבלו את התורה. חשש. אבל ברגע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, קיבלו את התורה ושקעת. אז העולם נרגע. דרש רבי סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע. ראית איזה פלא? אומרים לבן אדם, אתה מוכן לעשות לי טובה? אז בן אדם שלא כל כך מכיר, אומר, איזה טובה? אחרי זה אני אחליט אם אני יכול או לא יכול. אבל הם אמרו דבר ראשון, כן! אני מוכן לעשות לך כל מה שתבקש, אומרים עם ישראל הקדוש ברוך הוא. באו שישים ריבו, כל ריבו זה עשר אלף, שש מאות אלף של מלאכי השרת לכל אחד ואחד מישראל, וקשרו לו שני כתרים. רש"י אומר שזה מזיו השכינה. תוספות מביא שזה אה, קרני הוד, זה איזשהו הארת פנים. שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. מכיוון שחטאו ישראל בחטא העגל, חטאו עבדו עבודה זרה, ירדו 120 ריבו, פה זה כבר היה 120 אלף, של מלאכי חבלה ופרקום. למה פה לא היו יכולים לשלוח עוד פעם רק 60 ריבו, 600 אלף, כל מלאך ייקח שניים. אלא... מידה טובה, מרובה ממידת פורענות. לכן מלאך שבא לעשות טוב, יש לו יותר כוח, הוא יכול לתת שני כתרים, אבל מלאך שבא לא לעשות טוב, יש לו פחות כוח, הוא היה יכול לקחת רק כתר אחד. איפה הם רואים שהיה איזשהו קישוט, איזשהם כתרים שעם ישראל קיבלו והורידו מהם את זה, שנאמר, הפסוק אומר, והתנצלו בני ישראל את עדייה מאב חורב. היה להם איזשהו קישוט שהם היו צריכים להוריד את זה מהם. הקישוט היה הכתרים שהם קיבלו בעקבות שהם אמרו נעשה ונשמע והם היו צריכים להוריד את זה מהם בגלל שהם חטאו בעגל. אמר רבי חמא ברבי חנינא באותו מקום בחורב שם טענו וקיבלו את הכתרים באותו מקום בחורב הם גם פרקו מעצמם את הכתרים. מה המקור לזה? פסוקים. בחורב טענו כדאמרן שכתוב מהר חורב שמה קיבלו את עד ים וחורב פרקו דכתיב, והתנצלו בני ישראל את לתדים מהר חורב, זאת אומרת הם גם הורידו מהם את זה בהר חורב. אמר רבי יוחנן, וכולן, את כל המאה עשרים אלף כתרים, זכה משה ונטלם, ומזה היה לו קרני הוד, שקרן אור פניו. דסמיך לי, מיד אחרי שכתוב, והתנצלו בני ישראל את לתדים, כתוב משה ייקח. זאת אומרת, משה רבנו לקח את אותו עדי. משה ייקח את ההוא. האמר איש לקיש, אף על פי שהכתרים האלה נטלו מעם ישראל, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירם לנו. דרך אגב, טוב לציין כאן את מה שכותב הארי הקדוש, זה מובא בספר פרי עץ חיים, שבכל ליל שבת, משה רבנו נוהג עין יפה בישראל ומחזיר לנו את הכתרים שלנו. ומזה יש באמת, אינו דומה מאור פניו של אדם בחול, למאור פני אדם בשבת. אבל עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן לנו, שנאמר בזמן הגאולה, עתידה ופדויי השם ישובון, ובאו ציון ברנאה, ושמחת עולם, אותה שמחה שיש עליהם מעולם, על ראשם. שמחה שמעולם הייתה עליהם, אותה, אותם כתרים, יחזרו להיות על ראשם. אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל, בזמן שקיבלו את התורה, הם אמרו נעשה, הם הקדימו נעשה לנשמה. הנשמה כדבר הזה? להקדים ולומר נעשה? כן, נשמע כדבר הזה. מלאכי השרת, כל הייעוד שלהם שהם באים לעולם, זה כדי למלא את תפקידם. אז אצלם אין שאלה אם אתה מוכן לעשות או שאתה לא מוכן לעשות. בוודאי נעשה. זה הייעוד שלי, בשביל זה באתי. עכשיו אני צריך לשמוע מה התפקיד באמת, ואז לכן ונשמע. זה סוד שמשתמשים מלאכי השרת. אז בשעה שהקדימו ישראל, נעשה ונשמע, יצאה בת קול ואמר להם, מי גילה לבנה רז זה? שמלאכי השרת משתמשים בו. איפה אנחנו רואים שככה מלאכי השרת משתמשים? דכתיב. ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח. הכוונה למלאכים. מלאכיו גיבורי כוח. עושי דברו, קודם נעשה, לשמוע בכל דברו. אחרי זה נשמע. ברישא עושה ועדר לשמוע. קודם עושה ואחרי זה שומע. אמר רבי חמא בר חנינא. ברבי חנין. מאי דכתיב, הפסוק אומר, כתפוח בעצי היער. לפני כן כתוב השבח של עם ישראל. למה נמשלו ישראל כתפוח? תוספות כותב שזה הכוונה לאתרוג, ככה מתרגם התרגום. וריח הפך כתפוחים, כריחא דאתרוגא. ריח של אתרוג. לומר לך, מה תפוח זה פריו קודם לעליו? קודם כל, יש את הפרי ואחר כך את העלים. כי אתרוג, הרי, גם אחרי שמסתיימת העונה של הפירות, האתרוג יכול להישאר על גבי העץ, אם לא יתלשו אותו, הוא יישאר, הוא לא ייפול, לא יתרסק. ואז לאט לאט העלים נופלים, והאתרוג נשאר. והעלים שבהם אחר כך, קודם היה את הפרי ואחרי זה העלים, אז פריו קודם לעליו. למה ישראל גם נמשלו לתפוח הזה? מה תפוח זה פרי קודם לעליו, אף ישראל הקדימו נעשה לנשמה. גם הם שינו מה שרוב האנשים קודם כל אומרים נשמה ואחרי זה נעשה, הם הקדימו נעשה לנשמה. מספרת הגמרא בהקשר לזה, ההוא צדוקי. צדוקי זה היה אחד כזה ש... קיבל על עצמו רק את התורה שבכתב, ולא את התורה שבעל פה. היה שני תלמידים, היו לו לאנטיגנוס איש סוחו. צדוק ובייטוס. והם שניהם יצאו לתרבות רעה בעקבות מה שאמר אנטיגנוס איש סוחו, זה מובא בתחילת פרקי אבות, אל תהיו כעבדים המשרמשים את הרב על מנת לקבל פרס, על מנת לקבל שכר, אז הם חשבו שכאילו אין שכר ועונש חלילה, אין שכר. ואז הם יצאו לתרבות רעה. ואז הם, הם החליטו מין כזאת כת כזאת מעניינת, שהם מקיימים רק את התורה שבכתב ולא מקיימים את התורה שבעל פה. עכשיו... כל אחד מבין שזה דבר לא, בכלל לא לעניין, כי אי אפשר, אין שום סיכוי לקיים מצווה של תורה שבכתב, בלי שיהיה ביחד עם תורה שבעל פה, אבל כן, אנחנו אומרים, נעבור על המצוות ונראה, זה, זה פשוט לא שייך, דיברנו על תפילין ועוד ועוד, לא שייך. טוב. בכל אופן היה צדוקי כזה, דכזי לרבה דכמאיים בשמעתה. הוא ראה את רבה כל כך מתעמק בתורה, אפשר לתאר, אפשר לשער, באיזה מתיקות, באיזה שקיעה, באיזה... לחיות בעולם אחר, בעולם של גן עדן, בעולם הזה. וית ואצבעת אדידי תותי קרעה. האצבע של ידו ישבה מתחת לרגלו. וכמה אצבעו, בלי לשים לב, מרוב שהוא היה שקוע בתורה, הרגל שלו, כאילו היה בהרדמה, הרגל שלו דחקה את האצבע. ועד כדי כך, כמבען אצבעתי דמה. מרוב לחץ נטף לו דם, נהיה לו פצע ביד. הוא אפילו לא הרגיש. אמר לי, אותו צדוקי אמר לרבה, אמה פזיזה? אתם פזיזים, נמהרים, לא חושבים. דקדמיתו פומייכו לאודנייכו. קודם כל אמרתם נעשה לנשמע, הקדמתם את הפה שלכם לאוזניים שלכם. סתם ככה במאמר מוסגר, יצדוקי שכמותך, אתה לא היית מעם ישראל, הרי, הרי הצדוקים יצאו לתרבות רעה. אתה צריך להגיד, מה אתה מוציא את עצמך מהכלל? בכל אופן, טוב. עם ישראל הקדימו ואמרו, קודם כל נעשה. ואחרי, שזה בפה, ואחרי זה נשמע באוזן, קדמתם פיכם לאוזניכם. עקדתי הוא קיימיתו, אתם עדיין באותה פזיזות, מה זאת אומרת? אתם, אתה עדיין ככה, לא שם לב מה אתה עושה, מה אתה לוחץ עלה, על האצבע ויוצא מזה דם? ברישא, איבה ילכו למשמע. קודם כל הייתם צריכים לשמוע את המצוות. ואם הציתו, קבליתו. אם אתם... תתבוננו, אם אתם יכולים לקבל, תקיימו, והיא לא, לא קבליתו. אם אתם לא יכולים לקבל את התורה, אל תקבלו. טוב, זה מין סוג של מחשבה כל כך, אה, שחסר בה ידע, כי המה פוש? אתה לא יודע שכל העולם כולו נברא בשביל שעם ישראל יקבלו את התורה? זאת אומרת, זו מציאות כזאת שאנחנו נבראנו בשביל התפקיד הזה. אבל מה היה הסוד שמלאכי השרת משתמשים בו? כי הם יודעים למה הם נבראו בעולם, ומבינים שהם חייבים למלא את התפקיד שלהם. אז זה כבר לא שאלה אם כן אני אעשה או לא אעשה, כל השאלה מה אני א� והצדוקי הזה, בסוף, איך אומרים, כשכופרים בתורה שבעל פה, פה אנחנו רואים שהוא גם כפר בתורה שבכתב. זאת אומרת, הוא אפילו לא מוכן לקיים את התורה שבכתב, צריך לבדוק האם זה מתאים לו או לא מתאים לו. טוב, אמר לי אז רבא, אמר לו, אותו צדוקי, מה אתה מבין? אתה יודע מה זה תורה? אתה יודע מה זה יהודי שעוסק בתורה? ומה, אנחנו מבינים מה זה היה התורה של רבא? ענן... דסגינן בשלימותה, הלכנו עם הקדוש ברוך הוא בתום לב, כמו אלה שמקבלים את המצוות מאהבת השם. אנחנו שמחנו עליו שלא יטעה אותנו. אנחנו ידענו שהוא ייתן לנו מצוות שיש לנו כוח לקבל אותן. כתיב בן עלינו כתוב הפסוק של אלה שהולכים בתמימות, טומאת ישרים תנכם. הלב התמים של האנשים הישר, הישרים מנחה אותם בדרך הישרה לקיים את המצוות. אגב, תמים זה הכוונה שלם, כמו שאנחנו יודעים שצריך להביא קורבן תמים. אנחנו, כשאנחנו מחפשים שלמות בתמימות, השלמות שלנו הביאה אותנו לזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שמנחה אותנו בדרך, בעולם הזה ובעולם הבא. אבל האנך אינשי, אלה הצדוקים. דסגן בעלילות, הם מחפשים כל היום עלילות, כל יום תחבולות, איך להיפטר מהעול. כתיב בו, הפסוק אומר עליהם, וסלף בוגדים, העקמומיות והסילוף של הבוגדים, ישדם, ישדוד מהם את הנשמה. מה עכשיו הסיפור עם אותו צדוקי? איפה הצדוקי נמצא עכשיו ואיפה רבא נמצא? איזו הוכחה מה רואה את הנולד? אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יונתן, מאי דכתיב, פסוק אומר, בהתחלה, ליבבתני אחותי כלה, ליבבתני באחת מעינייך, למה באחת מעינייך? מה זאת אומרת ליבבתני? קירבתני. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כי רבת אותי אלייך. אבל באחת מעינייך? כן, בהתחלה. בתחילה כשעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אז היה באחת מעינייך, קירבת אותי אלייך, אבל קצת. אתה מקבל על עבור מלכות שמיים, זה כבר מקרב את הקדוש ברוך הוא אליו. כמה טוב לאדם שהקדוש ברוך הוא קרוב אליו. ולכשתעשי, אבל אחרי שהאדם באמת מקיים את המצוות, אז הוא מקרב את הקדוש ברוך הוא אליו בשתי עינייך. כמה טוב היה יכול להיות אם היינו נשארים קרבת השם, קיום המצוות, אבל מה לעשות שביחד עם היצר הטוב יש גם יצר הרע? אמר אולה, עלובה, קלה, חצופה, קלה, מזנה תחת בעלה, כשהיא עדיין בתוך חופתה. אותו זמן של החופה, כבר אז, לבגוד. ככה גם, לצערנו הרב, עם ישראל, כשמדיין היו במדבר סיני, שקיבלו עליהם את הקדוש ברוך הוא כביכול ביום חתונתו זו, זו מתן תורה, כך כתוב במשנה במסכת הענית, הלכו ועבדו אלוהים אחרים, כביכול הביאו את אישה צרה כביכול, הלכו ובגדו כביכול בקדוש ברוך הוא. אמר רב, רב מרי ברדה בת שמואל, הוא היה בן של ביתו של שמואל, מה יקרה? איפה רואים בפסוק באמת שעם ישראל כבר במדבר סיני חטאו בעגל? הפסוק אומר עד שהמלך במסיבו. המלך עדיין באמצע המסיבה, באמצע החופה, כבר נר... נרדי, הכוונה לסוג בושם, נתן ריחו. אמר רב, <ערב> תראה איזה מרגש. עדיין חביבות ההיגוון. החתן רואה שהכלה בוגדת בו, בחופתה, והיא עדיין חביבה עליו. הוא לא אומר... עד שהם מרבים סיבו, ריחה הסריח. לא, נרדי נתן ריחו, כביכול ב, בלשון נקייה כזאת. יש ריח של פסמים. שהנרד שה, נתן ריחו, הריח של הבושם נשאר בריחו, לא כתוב שהוא הסריח. הקדוש ברוך הוא שומר על כבודנו. תן הרבנן. אותם אלה עלובים ואינן עולבים. מעליבים אותם, הם לא מעליבים בחזרה. יכול להיות שהם, שהם עונים, אבל הם לא מעליבים בחזרה. יש דרגה יותר גדולה, שומעים חרפתם, יש מישהו מחרף אותם, ואינם משיבים, אפילו לא עונים, זה כבר דרגה יותר גבוהה. עושים מהאהבה, יש כאלה שעושים מצוות בגלל שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אפילו לא מחכים שייתן להם שכר על זה. ולא בגלל שהם מפחדים, אולי יהיה להם ייסורים. מקיימים את המצוות כי הם אוהבים את הקדוש ברוך הוא. קח מצווה, למה? כי אני אוהב אותך, אני רוצה לעשות את רצונך. זו דרגה גבוהה. ושמחים בייסורים, גם אם מעליבים אותם, הם מקבלים את הייסורים, לומדים לתקן את עצמם. עליהם הכתוב אומר, ואוהביו של הקדוש ברוך הוא כצאת השמש בגבורתו. האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שבדרגה הזאת, זה כמו העוצמה של השמש והגבורה של השמש. אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב, מה, מה פירוש של הפסוק, השם ייתן עומר, המבשרות צבא רב. השם נותן עומר, מבשרות צבא רב. מה זה? עומר זה דיבור מהדיברות שהקדוש ברוך הוא נתן בעשרת הדיברות. כל דיבור ודיבור שיצא מפי הגבורה במתן תורה, היה תרגום ישיר. נחלק ל-70 לשונות, וכל אומה שמעה את זה בשפה שלה, אומר המרשה, שלא יגידו אחר כך, לא ידענו, ואם היינו יודעים, היינו גם כן מקבלים. לא, אתם ידעתם, הייתם צריכים, אם הייתם רוצים, הייתם צריכים לקבל. המבשרות צבא רב, הכוונה שכל ה, העולם כולו יכל להבין את קבלת התורה. דנא דבר רבי ישמעאל, הפסוק אומר, הלכו דברי כיש נאום השם, או כפטיש יפוצץ סלע. דברי תורה נמשלו לפטיש, דברי השם נמשלו לפטיש. מה פטיש זה כשהוא מכה את הסלע, אז הסלע נחלק לכמה ניצוצות? או שכמו שתוספות, זה פירוש רש"י, כמו שתוספות מפרש, שלפעמים הברזל עצמו מתפוצץ לכמה ניצוצות. אף כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נחלק לשבעים לשונות. כל עם קיבל לפי הלשון שהוא מבין. אמר רב חנן אל בר פפא, מאי דכתיב, הפסוק אומר, שמעו, כי נגידים אדבר. למה נמשלו דברי תורה כנגיד? נגיד זה הכוונה שר, שר חשוב. לומר לך, מה נגיד זה? זה הכוונה מלך! זה לא איזה אחד... <laughs> כתוב שלפני האיש המשיח יבוא, פני הדור כפני הכלב. אז אומרים בשם החפץ חיים, מה פני הדור כפני הכלב? מה? מה, מה, אנשים יראו כמו, הפנים שלהם יהיו ככה עם... עם אוזניים כמו כלב, מה מה? אומרים בשם החפץ חיים שכלב, כשהוא הולך עם האדון שלו, מי הולך ראשון? כמובן הכלב, בכל זאת כלב, והאדון הולך אחריו. זה נראה כאילו מהבעל הבית, הכלב, הוא הולך ראשון ואחריו הולך הבעל הבית. איפה אנחנו יודעים מי באמת הבעל הבית? כשמגיעים לאיזשהו צומת דרכים, הכלב לא יודע אם לפנות ימינה או שמאלה. מה הוא עושה? הוא מחכה לראות מה הבעלים יעשה, לאן הבעלים רוצה לפנות, ואז לפי זה הוא פונה. ככה יהיה לפני, באחריתא, בזמן של עקבתא דמשיחא, זה שהולך בהתחלה יהיה כמו כלב. זה נראה כאילו שהוא המלך, כאילו שהוא הנשיא, אבל הוא לא באמת מוביל אף אחד, אלא הוא מסתכל מה הציבור, לאן הציבור רוצים שהוא ילך, אם הם ימינה או שמאלה? מה אומרים הסקרים? מה אומרים עליו בעיתונים? מה אומרים עליו האנשים? לפי זה הוא יודע אם ללכת ימינה או שמאלה. פני הדור, פני הדור, הכוונה, המנהיגים של הדור, שהם פני הדור, הם יהיו כפני הכלב. אבל הנגידים האמיתיים זה מלך, שהוא מוביל את העם בדרך הישרה. יש בו להמית ולהחיות? אין חוכמות. אף דברי תורה יש בהם להמית ולהחיות. לאחיות אנחנו יודעים, מי שלומד תורה רואה כמה חיים נותנת לו התורה. אבל מה זה להמית? היינו דאמר רבא. כתוב שיש אה... אורך ימים בימינא... בימינאה, בשמאלה עושר וכבוד. זה נאמר על התורה. זאת אומרת, בתורה יש בחינה של ימין ויש בחינה של שמאל. אז למאמינים בה, אלה שעוסקים בתורה בכל הכוח. וכל החפץ וכל הרצון שלהם זה לדעת את הטעמים והסודות של התורה. הם עוסקים בתורה לשם שמיים. שם התורה, ככה מפרש רש"י, שהם עוסקים בתורה בכל הכוח ובכל חפצם. בשבילהם זה סם חיים. אבל המסמלים אלה שעוסקים בתורה שלא לשמה, אלא עוסקים בתורה, אתה יודע מה, בסדר. בן אדם עוסק בתורה שלא לשמה כי הוא רוצה להתקבל לרבנות, הוא רוצה... כבוד, הוא רוצה הערכה, הוא רוצה סיפוק, לא משנה מה, הוא לא עושה את זה לשם שמיים, אבל הוא עושה, בסדר, אז לא למה <coughs> יעסוק אדם בתורה ולמצוא שלא לשמה, מתוך שלא לשמה בא לשמה, כמו שהגמרא אומרת בפסחים. אבל כאן מדובר בנאדם שעושה את זה בשביל לקנטר, למצוא בתורה כל מיני הוכחות בשביל לצייר אנשים. אז סמא דמוטה, הוא בתורה ימצא סם מוות. דבר אחר, תורה נקראת נגידים. מלשון uh, חשיבות. נגידים אדבר, כל דיבור של הקדוש ברוך הוא היה כביכול כמו מלך. כל דיבור ודיבור מעשרת הדיברות שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, המלאכים היו קושרים לו שני כתרים. איך אתה קושר לדיבור כתרים? אז רש"י כותב שהיו רואים את הקולות בזמן שקבלת התורה, אז אם אתה רואה, אתה יכול לקשור אלו גם קטע. אמר רבי יהושע בן לוי, מאי דכתיב, פסוק בשיר השירים. אומרת כנסת ישראל, צרור המור דודי לי, סוג של בושם כזה, בן שדי ילין. מה, מה זה מרמז? אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מור זה מרירות, צרור זה מיצר. ריבונו של עולם, אף על פי שמיצר ומימר לי, אפילו שאחרי חטא העגל וראינו קודם שקדוש ברוך הוא עצר ועשה מרירות לעם ישראל, לקח מהם את הכתרים. בכל זאת, דודי בן שדי ילין. אמרת לנו לבנות את המשכן, בית המקדש, ששם היו הלוחות בתוך ארון ברית השם, שהיו לו את שני הבדים של הארון, שני המקלות, שהם יהיו בולטים מחוץ לפרוכת כדדים. אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. יש כזה פתגם, אומרים איש האשכולות, איש שהכל בו. אז על המשקל הזה אשכול, מי שהכל שלו זה הקדוש ברוך הוא, הכופר דודי לי בכרמי עין גדי, הכופר הכוונה מכפר לי, בכרמי עין גדי על גדי. גדי זה עז קטן. בהמה. אז גם העגל עשו צורה של בהמה. זה פירוש אחד. או שגדי זה מלשון גד. גד זה עבודה זרה. האורחים לגד לשולחן. אז הקדוש ברוך הוא מכפר לי על עוון העגל. שקרמתי, שקדוש ברוך... ש... שקרמתי לי, ש... כן, מה זה כרמי עין גדי? שקרמתי. הכוונה אספתי לי כל מיני אלוהים. אלה אלוהיך ישראל, אלוהיך לשון רבי. קרמתי? מה זה קרמתי? אספתי? מי אמר? מי משמדי כרמי, כרמי לישנא דמכנישו, זה הכוונה לשון אסיפה, מי אמר? הוא אמר בוודאי. אמר מרזוטרא ברי דרב נחמן כדתנן, משנה. כיסא של כובס. זה לא כיסא שהוא יושב עליו, אלא זה מין סוג של מושב כזה, זה חתיכת עץ מוט. זה לא, זה כורת עץ עם הרבה נקבים חורים, שמתחת סמים בשמים, ומאחורים יוצא ריח טוב. שקורמים עליו תקילים, שמים על זה הרבה בגדים למעלה, שזה מכניס את הריח הטוב בתוך הבגדים. אז קורמים עליו, הכוונה שאוספים עליו. רואים שקרמי זה לשון לאסוף. אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב, הפסוק אומר, לחייו כערוגות הבושם. מה הפירוש? לחייו זה דיבור שיוצא מהלחיים. כערוגות הבושם. כל דיבור ודיבור מעשרת הדיברות שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נתמלא כל העולם כולו בשמים. רגע, הדיבור הראשון, מכיוון שבדיבור הראשון נתמלא, אז אין מקום לעוד בשמים בשביל הבשמים שמגיעים מדיבור שני. אז דיבור שני להיכן הלך? מאיפה הגיע הריח, איך הריח של הפסמים היה לו מקום להיכנס בעולם? אלא הוציא הקדוש ברוך הוא את הרוח מאוצרותיו, והיה מעביר ראשון ראשון. דיבור ראשון הביא ריח, מילא את כל העולם, אחר כך הקדוש ברוך הוא הביא ריח, רוח מאוצרותיו. העביר את הריח, הביא ריח חדש. ככה על כל דיבור ודיבור. שנאמר, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. אל תקרי שושנים, אלא ששונים. שפתותיו של הקדוש ברוך הוא, ששונים נוטפות מור עובר, הביאו בסמים של מור עובר. מה זה מור עובר? עבר מור אחד, הגיע בשמים אחר. לאן עבר הריח? גן עדן. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור, תוך עשרת הדיברות, שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, הדיבורים שיצאו מפי הקדוש ברוך הוא, זה היה אנוכי ה' אלוקיך, אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כשעם ישראל שמעו את, את הדיברות האלה, יצאה נשמתם של ישראל, שנאמר נפשי יצאה בדברו, בדיבורו של הקדוש ברוך הוא לא הצליחו עם ישראל להחזיק מעמד, לא היו מסוגלים לשמוע את כל ה' מדבר אליהם. שואלת הגמרא, ומאחר שמדיבור ראשון יצאתה נשמתם, אז דיבור שני איך קיבלו? הרי שתי הדיבורות הראשונות שמענו מפי הגבורה. אלא, הוריד הקדוש ברוך הוא טל שעתיד להחיות בו מתים, לעתיד לבוא ויחיה אותם. שנאמר, גשם נדבות, שזה הכוונה טל של תחיית המתים, תניף אלוקים נחלתיך, הנפת את זה על נחלתיך על עם ישראל, ונלאה שהיו לאים וחלשים, אתה קוננת, אתה חיזקת אותם על ידי הריח הזה. על ידי הטל הזה. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור מעשרת הדיברות שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, שזה הכוונה לשתי דיברות הראשונות, כמו שהמרשם מפרש, חזרו ישראל לאחוריהן 12 מיל. ככה ברחו אחורה מרוב בהלה 12 מיל. והיו מלאכי השרת מדדים אותם, מחזיר, עוזרים להם לחזור. שנאמר מלאכי צבקות ידודון ידודון אל תקרא יד, ידודון אלא ידדון סייעו להם ללכת אז עכשיו מסביר רגע אתה אומר שפרחה נשמתם אז איך הם ברחו? אלא אומר שהיו כאלה שהיו חזקים מן הסתם ברוחניות כן שהם היו מסוגלים לקבל את הקול של השם ולא למות אבל לברוח הם ודאי ברחו אבל היו כאלה שהיו חדשים שהם פשוט פרחה נשמתם בדיבור של הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא החיה אותם ואמר רבי יהושע בן לוי בשעה שעלה משה רבנו למרום כדי לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מה זה? ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? הוא צריך להיות ב... בארץ. הארץ נתן לבני אדם, לא? אמר להם, כן, הוא בא לפה לפגישה קצרה, לקבל את התורה בה. אמרו לפניו, מה? את התורה אתה הולך לתת לו? חמדה גנוזה. התורה שהיא חמדה, שגנוזים בה כל כך הרבה סודות. מי שרק מתחיל קצת לברר ספרים וספרי ספרים וכל תורות, פירוש, רמז, דרוש, סוד, זה זרימיים שאין להם סוף. שגנוזה לך, שומר עליה, 974 דורות קודם שנברא העולם. למה בדיוק המספר הזה? הפסוק אומר, דבר ציווה לאלף דור. הקדוש ברוך הוא ציווה את הדבר, את הדיברות, את התורה. לדור האלף. הוא התכוון לתת את התורה מבריאת העולם, מאז שאדם נברא, לדור האלף. אבל מביא רש"י, שהקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא יוכל להתקיים כל כך הרבה שנים בלי תורה. אנחנו רואים איך העולם מתקיים עם תורה, אז בלי תורה בכלל, איך העולם היה יכול להתקיים. עשה הקדוש ברוך הוא חסד, והביא את התורה רק אחרי 26 דורות. מאדם הראשון עד משה רבנו יש עשרים ו... שש דורות. כמה זה אלף פחות עשרים ושש? תשע מאות שבעים וארבעה דורות, קודם שנברא העולם. מה, את התורה הזאת אתה מבקש להתנעל לבשר ודם? אלה שנמצאים בעולם הזה? זה, זה מתנה יקרה מדי בשבילהם. מה, אתה תיתן דירה לתינוק בן עשרה חודשים? הם, הם לא מבינים בזה. מה אנוש כי תזכרנו? ובן אדם כי תפקדנו. מה, להם אתה נותן את התורה? השם אדוננו, מה אדיר שמך? בכל הארץ. הרי השם שלך כל כך גדול בארץ, בשביל מה חסר לך לתת את התורה גם כן? אשר תנא אותך לשמיים, תשאיר את התורה בשבילנו פה בשמיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה, תענה להם. אמר משה לפניו, יבונה של עולם, איך אני אענה להם? מתיירא אני שמא ישרפו לי באבל שבפיהם. אמר לו, אתה יודע מה? אתה צודק, בוא ניתן לך הגנה. אחוז בכיסא כבודי, וכך חזור להם תשובה, תענה להם. שנאמר, מאחז פני כיסא, פרשז עליו עננו. מאחז פני כיסא, פרשז עליו עננו. מה זה פרשז עליו עננו? אמר רבי נחום או תנחום, המילה פרשז מלמד, זה נוטריקון, שפירש שקי, או שפירס. שכי מזיו שכינתו, שהוא פרס מזיו שכינתו על משה רבנו, ועננו עליו, הענן היה על משה רבנו. וככה משה רבנו קיבל הגנה מפני המלאכים, ואז משה רבנו אמר לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי קצת אה, אה, ידע, מה זה, מה, התורה, ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי, מה כתיב בה? אנוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך מארץ מצרים. בסדר? זה מה שכתוב שם. עכשיו, פנה למלאכים, אמר להם, מוריי ורבותיי, מלאכי השבת, מלאכי עליון, יש לכם בדרכון חותמת של מצרים? למצרים ירדתם? לפרעה השתעבדתם? זה לא כתוב עליכם, אנוכי יושב אלוקיך, שתצליחה מהארץ מצרים. אגב, יש פה מן הסתם גם כן סוד. זאת אומרת, בשביל שעם ישראל יקבלו את התורה, הם היו חייבים לפני כן להשתעבד לפרעה במצרים. המלאכי השרת לא עשו את זה. תורה למה תהיה לכם? שוב מה כתיב במה, עוד כתוב בתורה, רבונו של עולם. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. <laughs> אמר להם למלאכי השרת, לכם יש בכלל שתי אפשרויות? יש לכם חוץ מהקדוש ברוך הוא עוד אלוהים אחרים? בין עמים אתם שרויים שעובדים? עבודת גילולים שצריך להגיד לכם, אל תעבדו אלוהים אחרים, אין לכם אלוהים אחרים, אתם לא נמצאים בין כאלה שבכלל יש להם את הדברים האלה. שוב מה כתיב, מה עוד כתוב בלוחות? זכור את יום השבת לקדושו. אמר משה למלאכי השרת, כלום אתם עושים מלאכה בששת ימי המעשה שאתם צריכים לשבות ביום השבת? שוב מה כתיב בה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, אל תישבע לשקר. משא ומתן יש ביניכם שאתם צריכים בכלל להישבע, מי מדבר על להישבע לשקר? להישבע לחינם. שוב מהכתיב במה עוד כתוב בתורה? כבד את אביך ואת אמך. מי זה אבא שלך, אדוני המלאך? מי זאת אימא שלך? כלום אב ואם יש, יש לכם? צריכים לכבד אותם. שוב מהכתיב בה? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. אז אני שואל, למה בן אדם רוצח נויף גונב? קנאה יש ביניכם? יצררה יש ביניכם? זה מה שגורם לאנשים את כל הבעיות האלה. אתם לא צריכים, לא, אין לכם את היצר הרע, אז אתם לא צריכים בכלל את המצוות האלה. מיד הודו לו, לקדוש ברוך הוא, שאת התורה צריך לתת לבשר ודם, ולא להשאיר את זה בשמיים, כי התורה היא מיועדת והיא טומאה ומתאימה לבשר ודם. שנאמר, מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו. אז כתוב שם בהמשך, השם אדוננו, מה אדיר שמך וגומר, דהיינו בכל הארץ. לא כתוב שמה תנוע אותך על השמיים. ואילו תנוע אותך על השמיים לא כתיב, כי הם הסכימו באמת שהתורה צריכה להיות כאן בעולם הזה. מיד, כל אחד ואחד מהמלאכים נעשה לו אוהב למשה, ומסר לו איזה דבר, נתן לו איזשהו דבר. שנאמר, משה, אתה עלית למרום, על שבית שבי. לקחת בשבי כל מיני דברים, לקחת מתנות באדם. מה זה באדם? בשכר שקראוך האדם, מלשון אדמה, מה לילוד אישה בינינו הם אמרו? בשכר זה לקח את המתנות. כולם נתנו לו מתנות. אף מלאך המוות מסר לו איזה דבר במתנה שהקטורת עוצרת מגפות. שנאמר, כשהיה כל הסיפור עם קורח ועדתו שחלקו על משה רבנו, כתוב שם, משה המשה לאהרון, נהיה מגפה בעדת ישראל, השם ישמרנו, ויום המשה לאהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח. ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם. ואז כתוב, ויתן את הקטורת, אהרון הכהן, ויכפר על העם. ואומר, כתוב פסוק אחר כך, שהקטורת באמת עצרה את המגפה. ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. זה היה וגומר. מאיפה משה רבנו ידע מהקטורת, שהיא יוצרת מגפות? ואל דאמר לי, מי אב הידע? ואם לא שאמר לו מלאך המוות מהעצה הזאת של הקטורת, שיוצרת את המגפה, מאיפה משה רבנו היה יודע מזה? באמת בזוהר הקדוש כתוב בכמה מקומות שיש סגולה לומר את הפרשת הקטורת וזה באמת, יש לו סגולה מיוחדת לעצירת מגפות, יש בו עוד, עוד סגולות אבל זה אחת מהסגולות המיוחדות שיש באמירת פרשת הקטורת ועד כאן דף פחת